תודה שנרשמתם. כפי שהבטחתי לכם, אני הולך ללמד אתכם את הסוד הגדול שיאפשר לכם לפרסם בגוגל ולהגיע לתוצאות טובות תוך הקטנת העלויות שתצטרכו לשלם עבור אותן תוצאות. אבל אי אפשר לדבר על הנושא הזה מבלי שתבינו לפחות באופן בסיסי את השימוש במערכת הפרסום, או כפי שנהוג לכנותה מערכת הקידום הממומן של גוגל. אני ממליץ לכל אחת ואחד מכם, גם אם כבר התנסיתם בעבר בפרסום בגוגל, להאזין ולשמוע את כל הדברים, כי המערכת הזו משתנה כל הזמן, ודברים חדשים נוספים בה לעתים קרובות ביותר. ראשית, אציג את עצמי. שמי חיליק ואני מומחה בשיווק לעסקים קטנים ובינוניים. בשש השנים האחרונות אני ממקד את הפעילות שלי באינטרנט. ומדוע דווקא באינטרנט? בגלל העובדה המאוד ברורה היום שבה הבחנתי כבר לפני מספר שנים. העולם מחפש מוצרים, שירותים ופתרונות אחרים בעיקר דרך האינטרנט. וככל שחולף הזמן נוספים עוד ועוד אמצעים חדשים שעוזרים לבצע את החיפושים הללו דרך האינטרנט. כמו הסמארטפונים, האייפדים למיניהם. בתוך זמן קצר ביותר כבר נוכל לבצע חיפוש גם באמצעות הטלוויזיות החכמות. הידע שלי נצבר לאורך שנים של לימודים אצל גדולי המשווקים בעולם, כמו דן קנדי שהוא איש השיווק מספר 1 בעולם היום, או אצל תלמידים שלו שתחום התמחותם העיקרי הוא השיווק באינטרנט, כמו ריין דייס, ג'ו פוליש ופרנק קרן, שהם מולטי מיליונרים בזכות עצמם. הוסמכתי כמקדם אתרים מקצועי, בסוגריים אוסיף כאן בגאווה שהוסמכתי בהצטיינות יתרה בקורס שהוא עבר על ידי אורן שץ מ-SEO ישראל. אורן שץ נחשב למומחה מספר 1 בתחום קידום האתרים בארץ. הוסמכתי על ידי גוגל כמומחה פרסום במערכת הפרסום של גוגל, גם בתוצאות החיפוש וגם בפרסום ברשת התוכן בתוך האתרים. אני מנהל קמפיינים פרסומיים של עסקים קטנים ובינוניים באופן מקצועי ומלמד את התחום הזה בהרצאות פרונטליות ואינטרנטיות במסגרת קורס מלא לפרסום ושיווק בגוגל. אני רוצה לציין כאן מבצע מיוחד שאני מקיים למספר מוגבל של משתתפים, בעצם רק ל100 הנרשמים הראשונים לקורס. עבור אותם 100 הנרשמים הראשונים הקורס הזה יהיה למעשה בחינם. יותר מזה, הם יקבלו ממני כסף על מנת ללמוד משהו שיכניס להם הרבה כסף. נדבר על כך בסוף. אבל אם אתם בין אלו המיוחדים שיודעים כמה קורס כזה יכול לחסוך לכם, ומצד שני לגרום לכם לנצח את המתחרים שלכם בתחרות על הלקוח, אינכם מוזמנים כבר עכשיו ללחוץ על הקישור המופיע כאן בעמוד מתחת לוידאו ולהיות בין 100 הראשונים שיזכו לקבל את הקורס בחינם. לא תפסידו כלום, כי כל מה שאלמד כאן נמצא בהכרח גם בקורס עצמו. הקורס הבסיסי החינמי הזה ניתן לכם על ידי רק משום שחשוב לי שאנשים כמוכם ישיגו תוצאות ושישלמו כמה שפחות עבורן. אבל בסופו של דבר הקורס הבסיסי הזה איננו מספיק, למרות שהוא לכשעצמו איננו קצר כלל. אם תרצו להשיג תוצאות תצטרכו להמשיך ולהעמיק בחומר ממקורות שונים. רובם לא יהיו בעברית. אבל אני בטוח שהקורס הבסיסי הזה יעזור לכם להבין את המערכת החכמה והיעילה הזו שגוגל יצרה, וייתן לכם מושג על היתרון שיהיה לכם על פני המתחרים שלכם, שלשמחתכם לא טרחו כמוכם ולא השקיעו זמן בעצמכם על מנת ללמוד את הנושא. אז מה יהיה כאן בקורס הבסיסי הזה? אני אסביר בהתחלה על ההבדל בין מערכת הפרסום בגוגל שמעתה נקרא לה החיפוש הממומן לבין תוצאות החיפוש האורגני. נדבר על הדרך שבה עובד החיפוש הממומן ואז גם אספר לכם את הסוד הגדול שהבטחתי לגלות לכם. בנוסף אדבר קצת על אסטרטגיות של ניהול קמפיינים והדרכים למדידת התוצאות שלכם. אני רוצה רק לציין פה שישנם מנועי חיפוש נוספים שבהם ניתן ובחלק מן המקרים גם רצוי לפרסם, כמו פייסבוק ויוטיוב, אבל לצורך המטרה של הקורס הזה אני אתמקד אך ורק בתוצאות החיפוש בגוגל, וספציפית במערכת הפרסום של גוגל באמצעות גוגל אדוורדס. מי שילמד את הקורס המלא שלי יקבל מידע רב נוסף שיעזור לו להשיג תוצאות טובות בהרבה. בכל אופן, המידע הבסיסי אותו אספק כאן בהחלט מספיק על מנת להציב אתכם בנקודה שבה תוכלו להעלות קמפיין משלכם גם במנועי חיפוש אחרים, כי למעשה כולם יצבו את המערכות שלהם בצורה דומה. החיפוש הממומן לעומת החיפוש האורגני. שיווק במנועי חיפוש של מוצר או שירות שלכם באמצעות אתר, ואגב האתר הזה יכול להיות רק בין עמוד אחד, באמצעות מודעה המופיעה בתוצאות החיפוש נקרא באנגלית SEM, שהוא קיצור של הביטוי Search Engine Marketing.
זהו המונח הכללי של שיווק באמצעות מנועי החיפוש, והוא כולל בתוכו גם את תוצאות החיפוש האורגניות וגם את תוצאות החיפוש הממומן. תכף תבינו את המושגים הללו בצורה ברורה יותר. תוצאות החיפוש בגוגל נראות כך. שתי התוצאות הראשונות מוצגות על רקע כתום בהיר, והן תוצאות חיפוש ממומן או פרסומות. כך גם התוצאות הנמצאות בצד הימני של הדף. יתר התוצאות הנמצאות בדף הן תוצאות חיפוש אורגני. המיקום של האתרים בתוצאות החיפוש האורגני מבוסס על מאות פרמטרים שגוגל בודקת בכל אתר ולמעשה בכל דף ספציפי שבאתר, שלפיהן היא מחליטה באיזה מיקום למקם אותו בתוצאות החיפוש. זהו שירות שגוגל איננה גובה תשלום עבורו, והוא מיועד לתת לגולש את התוצאות הרלוונטיות ביותר עבור ביטוי החיפוש שהוא הקליד. מקצוע קידום האתרים מבוסס על האפשרות לבצע אופטימיזציה של האתר, כך שגוגל תפרסם אותו במיקום גבוה בתוצאות החיפוש. אופטימיזציה של אתרים למנועי חיפוש נקראת באנגלית SEO, שהוא קיצור של הביטוי Search Engine Optimization. באופן מנוגד לחלוטין, החיפוש הממומן מאפשר לנו לשלם לגוגל עבור הופעה של האתר שלנו בתוצאות החיפוש, עבור ביטויי חיפוש רלוונטיים למוצר או לשירות אותו אנחנו רוצים למכור. המודעות שיופיעו בתוצאות החיפוש הממומן הן מודעות שאנחנו מייצרים, והתשלום שנשלם לגוגל ייגבה מאיתנו אך ורק אם מישהו יקליק על המודעות שיצרנו ויועבר אל העמוד שאליו המודעה מקשרת. במילים אחרות, בניגוד לתוצאות החיפוש האורגני שעל מנת להתקדם בהן אנחנו צריכים להשקיע עבודה רבה לאורך זמן, אנחנו יכולים להופיע במקום גבוה בתוצאות החיפוש הממומן על ידי תשלום לגוגל. נשמע פשוט, וכך גם גוגל מפרסם את זאת. אבל האמת שזה לא כל כך פשוט. להופיע מיד, תוך דקות, עם תוצאות מיידיות, זה נכון בחלקו, אבל ישנה פה דרך וצריך לדעת אותה, או לשלם הרבה כסף ובסוף להתאכזב מן התוצאות. דבר שבדרך כלל גורם לאיבוד האמון במערכת, למרות שהסיבה האמיתית היא חוסר ידע מספיק בשימוש במערכת. איך נשיג תוצאות ואיך נשלם פחות עבורן? זה הסוד, אותו אגלה לכם בהמשך. אני רוצה לציין כאן נקודה חשובה. אנשים רבים חושבים שהופעה בתוצאות החיפוש הממומן מספיקה, ולכן אינם מתייחסים כלל לתוצאות האורגניות ומזניחים את הנושא הזה. זוהי טעות גדולה, ולו רק משלוש הסיבות הבאות. א', מחקרים מראים שרוב האנשים משתמשים בתוצאות האורגניות, וזה בגלל חוסר האמון שהם מייחסים לפרסומות. האם זו סיבה להעדיף את תוצאות החיפוש האורגני על פני התוצאות הממומנות? בהחלט לא, כי ראשית, קידום אורגני יקר, ולוקח הרבה זמן להשיג תוצאות, ושנית, גם אם רק 30% מן הגולשים לוחצים על תוצאות הפרסום הממומן, דיינו, אנחנו מייצרים תנועה לאתר שלנו, אותה נוכל להפוך למחירה או הרשמה, או לכל מטרה מתוכננת אחרת. וזה מוביל אותי לסיבה השנייה, שהיא שילוב של שני דברים. האחד, שההופעה בתוצאות החיפוש האורגני מייצרת אצל הגולש מידה מסוימת של אמון, שמדובר כאן במשהו שהוא אמין ורלוונטי מבחינתו. והשני, שההופעה הכפולה בדף תוצאות החיפוש, גם בחלק האורגני וגם בתוצאות החיפוש הממומן, מאפשרת לכם בעצם להשתלט על שני מיקומים בדף התוצאות, וגם מאפשרת לכם להשיג תשומת לב גדולה יותר אליכם, במילה אחרת, בולטות. והסיבה השלישית נובעת מן המטרה שלשמה הגולש לחץ על אחת מתוצאות החיפוש שלו. בדרך כלל אנשים שרוצים לקנות פתרון התייחסו יותר לתוצאות החיפוש הממומן, לעומת אנשים שכרגע הם יותר עסוקים בחקירת הנושא או בחיפוש אינפורמציה לגביו, שיבחרו בתוצאות האורגניות. אבל גם אלו המחפשים אינפורמציה בלבד חשובים לנו, כי יכול בהחלט להיות מצב שמאוחר יותר הם יהפכו בעצם לקונים בפועל. ולכן חשוב לשמור איתם על קשר. ישנן מספר דרכים המאפשרות שמירה על קשר רציף עם לקוח פוטנציאלי, ועליהן אני מדבר בקורס המורחב שלי. רק לצורך ההדגמה של הדברים שאדבר עוד אותם בקורס המלא. האם שמתם לב שאחרי שביקרתם באתר מסוים, נניח כשחיפשתם דיל לחופשה או בדקתם כל מיני דילים באתר מסוים, אתם נתקלים בפרסומות לאותו אתר, גם באתרי אינפורמציה אחרים שבהם אתם מנסים להשיג אינפורמציה לצורך תכנון החופשה שלכם. פתאום הפרסומות לאתר הספציפי הזה נראות כמעט בכל מקום.
האם ייתכן שהוא עד כדי כך פופולרי ונפוץ? ובכן, כדאי שתדעו, גם זהו שירות של גוגל שניתן לשלם עבורו באמצעות מערכת גוגל אדוורדס. זוהי בעצם מערכת שמזהה אתכם כקונים פוטנציאלי לאותו אתר שמפרסם דילים ומציגה מודעות שלו עבורכם ספציפית גם באתרי אינפורמציה אחרים. מתוחכם, נכון? הקמפיין שלכם בנוי משלושה אלמנטים עיקריים, שבכולם יש לכם שליטה ובתנאי שתקפידו לשמור על כללים שגוגל קבע. האלמנט הראשון הוא רשימה של ביטויי חיפוש שעבורם אתם רוצים שגוגל תציג את המודעה שלכם בעמודי תוצאות החיפוש בפני גולשים שהקלידו את אותם ביטויים שבחרתם או כאלו שגוגל החליטה שהם קשורים. הכל בתלות בהגדרות שלכם. האלמנט השני היא המודעה שלכם, שאותה תתכננו כך שתהיה מצד אחד רלוונטית לביטוי החיפוש שאתם רוצים שהיא תופיע עבורו, ומצד שני מספיק אטרקטיבית על מנת לגרום לגולש לרצות, ללחוץ עליה ולהגיע אל אותו עמוד שאתם מתכננים שהוא יגיע בעקבות ההקלקה הזאת. העמוד שאליו מגיע הגולש הוא האלמנט השלישי, והוא נקרא עמוד נחיתה. וגם אותו אתם צריכים לתכנן כך שישיג את המטרה שלשמה הבאתם את הגולש אליו. זו יכולה להיות קנייה של מוצר או שירות, הרשמה לרשימת תפוצה, הורדת קובץ, השארת פרטים לצורך יצירת קשר, או כל מטרה אחרת. כך שלסיכום ניתן לומר שמדובר כאן על תכנון, יצירה, ניהול והתאמה של שלושה אלמנטים לצורך אופטימיזציה שתשיג את התוצאות הרצויות לנו במחיר הכי זול האפשרי. וכל זאת כמובן על מנת לייצר החזר ורווח על ההשקעה. גוגל גובה כסף עבור השימוש בתוצאות החיפוש הממומן בשיטה שנקראת PPC. זהו קיצור של הביטוי Pay per Click, שפירושו תשלום עבור הקלקה. המשמעות היא שאתם לא תשלמו עבור ההצגה או ההופעה של המודעה שלכם בתוצאות, אלא רק אם הגולש יקליק עליה. ישנה אגדה אורבנית שאומרת שגוגל מחייבת גם אם הגולש עובר עם העכבר על פני המודעה שלכם תוך רפרוף וקריאת התוכן שלה. הדבר הזה איננו נכון. התשלום הוא אך ורק עבור הקלקה בפועל שמעבירה את הגולש לעמוד הנחיתה שלכם. ישנה צורת תשלום נוספת שגוגל מחייב עבורה, הנקראת PPM, שבה גוגל מחייב עבור כל 1,000 הופעות של המודעה, מבלי קשר אם יקליקו עליה או לא. שיטת התשלום הזו איננה אפשרית בתוצאות החיפוש שעליהן אני מדבר בקורס הבסיסי הזה, אלא רק ברשת התוכן. ישנם מקרים ששיטת PPM עדיפה על PPC, למשל במקרה שאנחנו רוצים לייצר מיתוג או לצרוב בתודעה את הנוכחות האינטרנטית שלנו, כך שאנחנו בעצם מוכנים לשלם עבור זה שגולש יראה את הלוגו שלנו, או את שם העסק שלנו, או את שמנו, כמו למשל מועמדים של מפלגות בתקופת בחירות. כאשר המטרה שלנו היא תגובה ישירה ומיידית של הגולש, כמו רכישה, הרשמה, השארת פרטים וכדומה, הדרך היעילה והטובה ביותר היא התשלום על פי הקלקות PPC. אתה משלם לגוגל עבור הבאת הגולש של דף הנחיתה שלך, ומרגע זה זוהי אחריותך לנצל את האירוע הזה ולייצר ממנו המרה, conversion. עוד ביטוי שכדאי שתלמדו, שמשמעותו השגת המטרה שלשמה יצרתם את עמוד הנחיתה. השאלה המתבקשת היא, מה קובע כמה נשלם עבור אותה הקלקה? כי ברור הוא שהמחיר שנשלם יקבע את קצב ההחזר שלנו על ההשקעה ואת הרווח שלנו מהשגת המטרה. כאן נכנס לתמונה מושג נוסף שיש לכם בו שליטה, והוא הביד, שהוא בעצם הצעת המחיר שלכם להקלקה. אסביר כאן יותר. בכל פעם שגולש מקליד ביטוי חיפוש, גוגל בעצם מבצעת מכרז בין אותם מפרסמים שביטוי החיפוש הזה רלוונטי לגביהם, והיא בודקת כמה כל אחד מהמפרסמים הללו מוכן לשלם עבור הפרסום של המודעה שלו על פי הצעת המחיר שהוא נתן. מכיוון שלגוגל יש בעצם אינטרס של יצירת רווח עבור גוגל, היה צריך להיות מצב שאת המקום הראשון תקבל המודעה שמוכנה לשלם את הסכום הגבוה ביותר. ואכן כך היו הדברים כאשר גוגל הציגה לראשונה את מערכת גוגל אדוורדס בתחילת המילניום. וכך, אם בעמוד נניח מופיעות 6 מודעות, גוגל קבע את המיקומים שלהם על פי הצעת המחיר בסדר יורד. מקום ראשון למרבה במחיר, ומקום שישי למי שההצעה שלו היא הנמוכה ביותר.
כאן באיור משמאל ההצעה הגבוהה ביותר היא 15 ש"ח והנמוכה ביותר היא 8 שקלים. גוגל שרצתה שיותר ויותר מפרסמים ישתמשו במערכת שלה, פיתחה מודל שעל פיו התשלום בפועל יהיה המינימום ביותר האפשרי. כמו שאתם רואים כאן באיור, המיקומים מסודרים על פי הצעות המחיר מהגבוהה ביותר לנמוכה ביותר. אלו אינם מספרים אמיתיים אלא להסבר בלבד. אבל התשלום בפועל נגזר מן ההצעה הנמוכה ביותר. ועבור כל מקום גבוה יותר, המפרסם צריך להוסיף הפרש קבוע. בדוגמה פה אני משתמש בהפרש של 25 אגורות, שהוא המקובל היום. השיטה הזו מצד אחד נתנה יתרון למי שמוכן לשלם לגוגל יותר, ובעצם להגדיל את מחזור הרווחים שלה, ומצד שני אפשרה שיטת תמחור שבזכותה רק המקום האחרון משלם את המחיר הנקוב בהצעת המחיר שלו, ויתר המפרסמים ישלמו הפרש קבוע עבור כל מיקום גבוה יותר, כך שהם ישלמו בדרך כלל פחות מסכום הצעת המחיר המקסימלי שנקבו, ובטוח לעולם לא מעבר לה. אבל בניגוד למובן מאליו, האינטרס החשוב ביותר של גוגל הוא לא מי שמשלם לו, אלא להפך, מי שמשתמש בשירותים של גוגל בחינם, הלא הוא כבוד רוממותו הגולש עצמו. באופן טבעי נראה שמי שאמור לחשב על הכוח של גוגל הוא המפרסם, אבל לא כך הוא. בלי שגולשים ירצו להשתמש במנוע חיפוש של גוגל, לא תהיה הצדקה לקיומה של מערכת תוצאות החיפוש הממומן, ולכן הלקוח של גוגל הוא הגולש עצמו ולא המפרסם. גוגל חרתה על דגלה לפעול בשאיפה שמערכת הפרסום שלה תהיה מערכת ווין-ווין, שכולם מרוויחים בה. גם הגולש בקבלו תוצאה שהיא רלוונטית ביותר עבור ביטוי החיפוש שלו, גם המפרסם שישלם את המינימום המתבקש תמורת הפרסום, ויחד עם זאת יוכל להתמודד גם עם גופים עשירים שיכולים להציע הצעות מחיר גבוהות בהרבה משלו, וגם גוגל שאמורה לייצר לבעליה ולמשקיעים ברווחים כספיים. לצורך השגת המטרה הצודקת הזו, המציאה גוגל את ציון האיכות, quality score, וכאן תמוד הסוד לפרסום זול ויעיל שאותו אגלה לכם מיד. בעוד הצעת המחיר שלכם מהווה גורם חשוב הקובע את עצם הופעתה של המודעה שלכם בתוצאות החיפוש, גוגל משתמשת גם בציון האיכות שלכם על מנת לקבוע באיזה מיקום תופיע המודעה שלכם, ומנגנון התשלום המינימלי דואג לכך שלא תשלמו מעבר למתחייב, ובוודאי לא מעבר לסכום ההצעה המקסימלי שלכם. ציון האיכות נבנה בעזרת אלגוריתם סודי שגוגל בנתה וממשיכה ומשפרת אותו כל הזמן. מטרתו של ציון האיכות היא לקבוע את רמת הרלוונטיות של המודעה שלכם. גוגל בוחנת עד כמה המודעה שלכם רלוונטית לביטוי החיפוש ולעמוד הנחיתה שלכם. הרובוט של גוגל למעשה סורק את עמוד הנחיתה על מנת לוודא שעמוד הנחיתה אכן מדבר על מה שהמודעה מדברת, ושניהם רלוונטיים לביטוי החיפוש של הגולש. הרובוט מבין את תוכן העמוד ויודע להעריך אותו. במידה ואיננו מסוגל להעריך אותו, כמו במקרה של תמונה או וידאו או קוד בלתי קריא לרובוט, תבוצע הבדיקה על ידי בן אנוש, אבל זה קורה לעתים רחוקות. מבחינתנו זהו מצב שאיננו רצוי, כי הוא גורם לעיכוב בהופעת המודעה. הרובוט של גוגל משוכלל דיו להבין על מה מדבר העמוד שאליו מפנה המודעה. המטרה של גוגל, כפי שהזכרתי כבר מקודם, היא לייצר מצב של ווין-ווין, כאשר טובת הגולש לנגד עיניה. גוגל מעוניינת לייצר חוויית גלישה טובה יותר עבור הגולש, ולכן אם גולש הקליט ביטוי חיפוש, ראה מודעה רלוונטית, ולאחר שהקליק עליה הגיע לעמוד רלוונטי, הרי שנגרמה לו חוויית גלישה חיובית, ובכך גוגל השיגה את מטרתה. כל הצדדים המשתתפים בתהליך שהזכרתי עכשיו הרוויחו. הגולש שמצא את מבוקשו, המפרסם שהשיג את מטרתו, וגוגל שגבתה כסף עבור התהליך. זהו הרגע המתאים, ולכן עכשיו אני רוצה לחשוף בפניכם את הסוד הגדול לפרסום יעיל וזול בגוגל אדוורדס. הסוד, כפי שאמרתי, קשור בציון האיכות ובהשפעתו על המיקומים והתשלומים שלנו. ציון האיכות איננו נסתר מאיתנו. גוגל מביאה לידיעתנו את ציון האיכות של כל אחד מביטויי החיפוש שלנו ביחס למודעות ולעמודי הנחיתה הקשורים אליו. הציון הזה הוא מספר בין 1 ל-10. את הדבר הזה המפרסמים יכולים לראות בחשבון האדוורדס שלהם, אבל מה שרוב רובם המכריע של המפרסמים איננו יודע, וכאן היתרון שלכם על פניהם, הוא איך גוגל משתמשת בציון האיכות ואיך אתם יכולים לשפר אותו.
אז לפני שאני חושף בפניכם את הפרטים, אני רוצה שתפנימו את הנקודה הזו. הידע הזה ויישומו הם הדבר שייתן לכם יתרון משמעותי מול המתחרים שלכם. ביכולתכם לחסוך הרבה כסף ולהשיג מיקומים טובים יותר משל המתחרים שלכם, למרות שהצעת המחיר שלהם גבוהה יותר משלכם. קודם מסביר איך משפיע ציון האיכות על המיקום של המודעה שלכם. זוכרים? דיברנו על כך שגוגל הייתה פעם מסדרת מיקומים רק על פי הצעת המחיר. מה שקרה שהרבה אתרי הימורים ופורנוגרפיה ואתרים בעלי אמינות גרועה שהרווחיות שלהם מאוד גדולה השתלטו על תוצאות החיפוש הממומן בביטויי חיפוש רבים וגרמו לגולשים חוויית גלישה גרועה. גוגל שקיבלה הרבה תלונות על כך העיפה הרבה מאוד מפרסמים מן המערכת במה שנודע כסתירה של גוגל, גוגל סלאפ. עכשיו גוגל הייתה צריכה לגרום לחוויית גלישה טובה יותר, וכך נוצר האלגוריתם של ציון האיכות. איך גוגל משתמשת בו? הגולש מקליט ביטוי חיפוש, גוגל מבצעת מכרז בין כל המפרסמים המעוניינים לפרסם על ביטוי החיפוש הזה, על פי הצעות המחיר שהם נתנו. כבר כאן נכנס ציון האיכות לתמונה. ניתן לראות בחשבון את הצעת המחיר המינימלית להופעה בעמוד הראשון. ככל שציון האיכות גבוה יותר, המחיר הזה יהיה יותר נמוך, ולכן ההופעה בעמוד הראשון קלה יותר. לאחר שגוגל בחרה את כל המודעות שתופענה בעמוד הראשון, היא קובעת את המיקום על פי מספר המתקבל מהכפלת הצעת המחיר בציון האיכות. כלומר, אם לדוגמה הצעת המחיר של אחד המתחרים שלך היא 5 שקלים לקליק וציון האיכות שלו הוא 4, הרי שהמכפלה שלו 5 כפול 4 נותנת את המספר 20. לעומתו, הצעת המחיר שלכם היא רק 3 שקלים, 2 שקלים פחות מהמתחרה, 60% ממנו, אבל ציון האיכות שלכם הוא 7. המכפלה של ציון האיכות שלכם בהצעת המחיר, 3 כפול 7, נותנת מספר 21. ומכיוון שהמספר הזה גבוה יותר משל המתחרה שלכם, המודעה שלכם תופיע מעליו. הבנתם? למרות שהצעת המחיר שלכם נמוכה משל המתחרה שלכם ב2 שקלים, עדיין המיקום הגבוה יותר יהיה שלכם, בזכות ציון האיכות. התשלום בפועל יהיה על פי המודעה במיקום הנמוך ביותר, בתוספת על כל מיקום גבוה, כך שבסופו של דבר יחסך לכם כסף רב. ציון איכות גבוה גם יאפשר לכם להופיע מעל לתוצאות החיפוש. זוכרים? יש שם 3 מודעות. אני רוצה כאן להסביר את החשיבות של המיקום הזה של המודעות שלכם. מיד אציג בפניכם וידאו באורך חצי דקה שמתעד מפת חום של מיקום העיניים של הגולש. ככל שהצבע אדום יותר, כך גדולה יותר כמות הצפיות שם. הנה הוידאו. כפי שבוודאי הבחנתם, רוב המבטים מופנים אל המודעות העליונות ושם גם רוב ההקלקות. אבל מה שרבים אינם יודעים הוא ששלושת המודעות המופיעות מעל התוצאות האורגניות ממשיכות ומופיעות שם גם בעמודי התוצאות הבאים, שלא כמו המודעות שלצד התוצאות, אלו מתחלפות בעמוד הבא. כך שהמודעות המופיעות למעלה הן גם אלו שהסיכוי שהגולשים יקליקו עליהן הוא הגדול ביותר. ומצד שני, גולש שלא מצא את מבוקשו בעמוד התוצאות הראשון והוא עובר לעמוד הבא, ימצא שוב את מודעתכם בראש העמוד, דבר שמגדיל עוד יותר את הסיכוי להקלקה עליה. זהו רק חלקו הראשון של הסוד. החלק השני עוסק באיך משיגים ציון איכות גבוה יותר. זהו נושא רחב ואינני יכול להעבירו במסגרת הקורס הבסיסי הזה במלואו. אבל אני אתן לכם כאן כמה הסברים וטיפים שיעזרו לכם לשפר את ציון האיכות. היופי בדבר הוא שכשאתם מבצעים איזשהו שיפור, אתם יכולים לגלות האם הדבר הזה השפיע לטובה על ציון האיכות שלכם. פשוט על ידי מעקב אחרי ציון האיכות כפי שהוא מוצג אצלכם בחשבון. אז הנה כמה דברים שיעזרו לכם להשפיע על ציון האיכות. אופטימיזציה של ביטויי חיפוש.
אני מקווה שאתם מכירים את כלי מילות המפתח של גוגל. אם לא, תוכלו ללמוד אותו בקורס המלא שלי. לביטויי החיפוש שאתם בוחרים בעזרתו יש 3 סוגי התאמה, ולכל אחד מהם גוגל ייתן ציון איכות משלו. סוגי התאמה הם התאמה רחבה, התאמה לביטוי והתאמה מדויקת. נניח שביטוי החיפוש עליו אנחנו רוצים שהמודעה שלנו תופיע הוא נעלי ספורט לגברים. התאמה מדויקת פירושה שאם גולש מקליט ביטוי כמו נעלי ספורט לגברים בצבע אדום, המודעה שלנו לא תופיע. כי בהתאמה מדויקת המודעה תופיע רק עבור ביטוי חיפוש הכולל אך ורק את המילים שבחרנו ובדיוק באותו הסדר. אם בחרנו התאמה לביטוי, המודעה כן תופיע, כי התאמה לביטוי דורשת שהביטוי יופיע בסדר הנכון, אבל אפשר שתהיינה מילים נוספות לפני ואחרי הביטוי. בהתאמה רחבה, המודעה תופיע גם על חיפוש המכיל רק חלק מהמילים, למשל נעלי גברים, בלי קשר לספורט, או נעלי ספורט לנשים, למרות שאנחנו מוכרים רק נעלי ספורט לגברים, וכן הלאה. ישנם גם מילות מפתח שליליות שגם להן יש השפעה רבה. אופטימיזציה של המודעות. כל קמפיין מורכב מקבוצות מודעות, ובכל קבוצה ניתן להכין מודעות רבות שתתמוכנה בביטויי חיפוש שונים ותאפשרנה ציון איכות גבוה יותר. עיקרון חשוב שכדאי שתזכרו הוא שטוב הוא שביטוי החיפוש יופיע בכותרת המודעה ואפילו פעם נוספת בגוף המודעה. אופטימיזציה של עמודי הנחיתה. התוכן של עמוד הנחיתה, המבנה שלו, האפשרות של הגולש למצוא אינפורמציה נוספת, המהירות שבה הגולש יכול להגיע למטרה שלשמה הוא הגיע לעמוד, כל אלה חשובים לציון האיכות. עמוד הנחיתה הוא אחד מיסודות הקמפיין שלכם, אולי החשוב ביותר. לנושא הזה אני מקדיש פרק מיוחד בקורס המלא, היות ואם הצלחנו להביא לקוח פוטנציאלי לעמוד הנחיתה, הרי שעלינו לעשות את המקסימום על מנת שהגולש יבצע בעמוד את הפעולה שלשמה הבאנו אותו אליו. זהו הבסיס לרווחיות של הקמפיין. מהירות העלייה של העמוד בדפדפן. גוגל כבר הכריזה בתחילת 2010 שמהירות עליית העמוד היא חלק מחוויית הגולש. עמוד שלוקח לו הרבה זמן לעלות יקבל ציון איכות נמוך יותר. מהירות עליית העמוד קשורה לאחסון של האתר, לקוד של העמוד, לסקריפטים שרצים עליו ולעוד דברים. יש כלי חינמי בדפדפן של פיירפוקס שבודק את מהירות עליית העמוד ונותן ציון שמאפשר להבין עד כמה עליית העמוד מהירה או איטית, וגם מפרט את הסיבות לאיטיות עם המלצות לשיפור. CTR זהו מספר המבטא באחוזים את יחס ההקלקות לעומת מספר ההופעות של המודעה. ככל שה-CTR גבוה יותר, כך ישתפר ציון האיכות. והדבר האחרון שעליו אני אדבר, הטיפ האחרון, הוא ההיסטוריה של חשבון האדוורד שלכם. גם היא משמשת כאחד הגורמים לקביעת ציון האיכות. יש דרכים לשפר תוצאות של היסטוריה קצרה, למשל על ידי שימוש בביטויי חיפוש בהתאמה רחבה בתחילת קמפיין, על מנת ליצור CTR גבוה, אבל זהירות, צריך לבדוק היטב על אילו ביטויי חיפוש הופיע המודעה, ולהשתמש בכלים השונים על מנת שלא תופיע על ביטויי חיפוש לא רלוונטיים לנו. במסגרת הקורס המורחב אני מלמד את הנושאים הללו ודברים נוספים בצורה רחבה ומפורטת. בואו נדבר קצת על אסטרטגיות ניהול קמפיינים. ראשית, אסטרטגיית השימוש בביטויי החיפוש או בשמם האחר מילות המפתח. אז בחרנו מילות מפתח וקבענו להן צורות התאמה, שאנחנו יודעים עכשיו שיש להן השפעה על ההופעה, על המיקומים של המודעות שלנו ועל המחיר שנשלם עבור הקלקה עליהן, אבל איך נדע באילו מהן להשתמש ומתי? ישנן דרכים רבות לבצע אופטימיזציה באמצעות צורות ההתאמה של מילות המפתח. כולן נכונות או לא נכונות, באותה מידה, במקרים מסוימים. לא ניתן להגדיר דרך שתהיה נכונה תמיד, בכל מצב או כנגד כל תחרות מול מילות המפתח של מפרסמים אחרים. אבל אני אדבר כאן על מספר דרכים כלליות שלמדו אתכם את הגישה לנושא. צריך לזכור תמיד שרק בדיקה של התפקוד של הקמפיינים שלנו, נדבר על כך בהמשך, יכולה לתת לכם אינדיקציה לגבי מה עובד ומה לא עובד עבורנו בקמפיין הספציפי.
הערך העיקרי של התאמה מדויקת הוא שהיא מאפשרת לנו להציג את המודעה שלנו רק לקהל שמחפש בדיוק את המוצר שלנו. אבל אם נתמקד רק בביטוי מדויק, נפסיד הרבה לקוחות פוטנציאליים שלא חיפשו את המוצר תוך שימוש באותו ביטוי בדיוק. וכך אנחנו מפספסים את ההזדמנות למכור גם להם. אין דרך לקבוע בוודאות באיזה ביטוי ישתמשו אנשים שמעוניינים במה שיש לנו להציע. אבל יש כלי חינמי של גוגל, כלי חיפוש מילות המפתח, שיכול לעזור לנו בבחירת ביטויים קרובים לביטוי שאנחנו חושבים עליו. הכלי הזה גם מציג נתונים נוספים כמו כמות החיפושים החודשית, מחיר ממוצע לקליק, מידת התחרות על הביטוי, ותמונה של התפלגות כמות החיפושים לאורך השנה. אבל גם שימוש בכלי הזה איננו יכול להבטיח שתמיד תופיעו ושתשיגו ציון איכות גבוה, ולכן צריך כל הזמן לעקוב אחר הקמפיין ולהוסיף או לגרוע מילות מפתח בהתאם לתפקודן. אסטרטגיה פופולרית לטיפול בבעיה הזו הוא שימוש בצורת התאמה רחבה בתחילה. המודעה שלכם תופיע הרבה פעמים ותיווצר תנועה של גולשים אל עמוד הנחיתה שלכם, למרות שחלק ממנה יהיה כלל לא רלוונטי מבחינתכם. למשל, אם מישהו מחפש נעלי ריקוד וביטוי החיפוש עליו אתם מעוניינים להופיע הוא נעלי התעמלות לגברים, עדיין המודעה תופיע בגלל המילה נעלי, למרות שאין לכם מוצר שהוא נעלי ריקוד. מצד אחד זה יעלה את ה-CTR שלכם וזה חשוב בתחילת הדרך. ומצד שני, זה יאפשר לכם אולי להבין יותר טוב איזה ביטויי חיפוש מתאימים לכם יותר. או אולי לחשוב על יצירת אפשרות של משלוח לקריית שמונה, כי גיליתם שיש הרבה חיפושים על נעלי התעמלות בקריית שמונה. דבר חשוב כאן להבין הוא שחוסר הידיעה בנושא גורם לאנשים רבים לחשוב שהפרסום בגוגל איננו יעיל וכי יש הרבה הקלקות ומעט מחירות. הבעיה בדרך כלל איננה בגוגל כי אם בקמפיין. אפשרות נוספת היא להשתמש גם בהתאמה נרחבת וגם בהתאמה לביטוי ביחד, ואחר כך לנתח את התוצאות ולפעול בהתאם להן. למשל, לראות אילו ביטויים הביאו להרבה המרות, כלומר לקוחות שקנו מאיתנו או ביצעו את הפעולה שאנחנו רוצים שיבצעו, ואת אותם ביטויים להפוך להתאמה מדויקת. אגב, זמן ממוצע להסקת מסקנות הוא שבועיים, אל תסיקו מסקנות אחרי יום אחד או ימים בודדים. ככל שתקופת המעקב ארוכה יותר, כך התמונה נכונה יותר, ובדרך כלל מספיקים שבועיים. נושא חשוב מאוד ומשמעותי הוא שימוש במילות מפתח שליליות, כלומר על איזה מילים אינכם רוצים להופיע. אנחנו יכולים לגזור את המסקנות הללו מתוך הדוח של מילות המפתח שהמודעה שלכם הופיע בעבורן. שימוש נוסף במילות מפתח שליליות הוא למשל אם אתם מוכרים אביזרים, בגדים, מזכרות ודברים שקשורים נניח לסרט או אירוע מסוים. בואו לשם הדוגמה נניח שאתם מוכרים מוצרים הקשורים למופע של מדונה. אינכם רוצים להופיע על הביטוי המדויק מופע של מדונה, אלא על ביטויים שקשורים למופע עצמו. גם כאן יש דרך לשימוש במילות מפתח שליליות. צריך לדעת לעשות זאת, כי אם רק תשתמשו בשלילת מופע של מדונה, גם לא תופיעו על מזכרות מהמופע של מדונה, או על תקליט המופע של מדונה וכדומה. למילות המפתח השליליות יש השפעה רבה. חשוב לדעת איך להשתמש בהן ואז לעשות זאת בחוכמה. שימוש בלתי זהיר מבלי להבין את משמעותו יכול לגרום לכם נזקים כספיים ולפגוע במטרות הקמפיין. אסטרטגיה נוספת היא אסטרטגיית מבנה החשבון בטקסט המודעה. מבנה החשבון שלכם חשוב מאוד ליעילות ולהצלחה של הקמפיין שלכם בתוצאות החיפוש הממומן. אחרי שקבענו את ביטויי החיפוש הרלוונטיים לנו ובדקנו את התוצאות שלהם, אנחנו יכולים לשפר את תוצאות הקמפיין על ידי חלוקה של מילות המפתח לקבוצות ובניית מודעות שתתאמנה לאותן קבוצות, וזאת על מנת לגרום ליותר סיכויים שגולשים יקליקו עליהן. להזכירכם, הדבר הזה גם מעלה את ציון האיכות, בגלל הרלוונטיות היותר גבוהה של המודעה שלכם לביטוי החיפוש. נניח שוב שאנחנו מציעים נעלי ספורט לגברים, ויש לנו כמה סוגים מהן. נעליים לטניס, נעליים לריצה, וגם נעלי כדורגל. לכל אחד מהסוגים נכין קבוצת מודעות. לקבוצה אחת נקרא נעלי ריצה, ולאחרת נעלי טניס וכן הלאה. בקבוצה של נעלי הריצה נשתמש בכותרות למודעות, כמו נעלי ריצה לגברים, נעלי ריצה במידות גדולות, נעלי ריצה
עכשיו ורודות לגברים, נעלי ריצה עם ולקרו וכו', וכך נוכל לייצר תנועה רלוונטית וכיסוי נרחב של ביטויי חיפוש תוך שימוש בצורות ההתאמה הנכונות ביותר. ובאופן דומה כך לגבי נעלי טניס, הליכה, כדורגל וכן הלאה. יש אפילו דרך לגרום לכך שביטוי החיפוש המוקלד על ידי הגולש יופיע באופן אוטומטי בכותרת של המודעה, וכך הגולש יראה מודעה שכותרתה היא בדיוק מה שחיפש. למשל הוא מחפש נעלי טניס ירוקות מיד שנייה, וזו בדיוק הכותרת שהוא רואה במודעה שלכם. זוהי טכניקה מתקדמת שהשימוש בה מתאים רק למי שמבין את הנושא בצורה מעמיקה יותר. ומה שאני מלמד כאן עדיין לא מספיק על מנת להשתמש בטכניקה הזו בצורה נכונה, יעילה ובטוחה. גוגל מאפשרת לכם מספר סוגים של מודעות. אני אגע כאן רק במודעות טקסט, שהן גם השימושיות ביותר. המודעה מורכבת מ4 שורות שלכל אחת מהן חשיבות משלה. השורה הראשונה והחשובה מכולן היא כותרת המודעה. הכותרת מופיעה בכחול ובאותיות גדולות יותר משאר המילים המופיעות במודעה. המילים שהגולש הקליד בשאילתת החיפוש שלו תופענה בצורה מודגשת בכותרת ובגוף המודעה, במידה והן נמצאות שם. זה חשוב כי זה מגביר את תשומת הלב למודעה. אורך הכותרת 25 תווים. איך מודדים תווים? אחת הדרכים לעשות זאת היא בתוכנת וורד. כאשר בתוכנת וורד אתם מקלידים טקסט, תראו למטה מצד שמאל אזור שהוא בעצם כפתור, עליו מופיע מספר המילים שבמסמך. כרגע, כפי שאתם רואים, רשום 0, כי המסמך ריק. נקליד משפט, הנה כך. אחר כך נבחר אותו על ידי סימונו, ניגש למטה במסך בצד שמאל, נלחץ על הכפתור המראה את מספר המילים הנמצאות בקטע שבחרנו, ייפתח חלון ובו מידע על הטקסט הנבחר. מה שמעניין אותנו הוא מספר התווים כולל הרווחים. הפלא ופלא, המספר כאן הוא 25 תווים בדיוק. זה לא מקרה, זה תכנון, וכך גם אתם צריכים לנהוג בעת כתיבת הכותרת למודעה. תכננו. הכותרת צריכה להיות מתוכננת כך שתהיה מושכת ולגרום לגולש המתעניין לרצות להקליק עליה. רצוי מאוד שתכין את ביטוי החיפוש שעליו אנחנו רוצים להופיע על מנת שהאותיות תהיינה מודגשות. מילים כמו חינם, בזול, מבצע וכדומה הן מילים חזקות שמושכות קליקים. השורה השנייה מכילה כתובת URL. חשוב להבין, הכתובת המופיעה בשורה הזו היא כתובת לתצוגה בלבד, וחשיבותה היא בכך שהיא מיועדת להטמיע את שם הדומיין שלכם במוחו של הגולש. יש כאלו שיקראו לזה מיתוג. אני מעדיף לרשום בה רק את שם הדומיין ולא את הכתובת המלאה של דף הנחיתה. את הכתובת של הדף שאליו אנחנו רוצים שהגולש יועבר, אנחנו מוסיפים בשורה נפרדת שאיננה מוצגת על ידי גוגל לגולש. הכתובת לתצוגה חייבת להיות שייכת לכם. כלומר, אינני יכול למשל לפרסם את הקורס שלי המלמד פרסום בגוגל עם כתובת שהיא של גוגל כמו www.google.co.il. אבל גם אם דף הנחיתה שלי יושב בכתובת מורכבת וארוכה, עדיין בשורת ה-URL לתצוגה אוכל לרשום כתובת פשוטה כמו רק את שם הדומיין שלי. אורך השורה הזו הוא 37 תווים. שתי השורות הבאות הן שורות בהן כדאי שנכניס טקסט מחירתי עם קריאה לפעולה, וגם כאן רצוי מאוד להכניס את ביטוי החיפוש על מנת שיופיע בצורה מודגשת. אורך כל אחת מהשורות הללו 35 תווים. יש לגוגל כללים וחוקים לגבי מה מותר ומה אסור לכתוב במודעות. אני מפציר בכם ללמוד ולהכיר אותם בעצמכם או באמצעות הקורס המלא לפרסום בגוגל שאני מציע כאן בתנאים שלא יחזרו. אני רוצה להראות לכם כאן כמה דוגמאות של חיפושים שביצעתי ותוצאות שקיבלתי, על מנת שתבינו עד כמה חשוב להשקיע בלימוד הנושא וכמה כסף מבוזבז על ידי מפרסמים בגלל חוסר ידיעה. בדוגמה הראשונה ביצעתי חיפוש על הביטוי נעלי ספורט לגברים. המודעות נמצאות במקרה הזה רק לצידן של התוצאות ולא מעליהן. כנראה שאף אחת לא ראויה על המיקום החשוב הזה. ואכן שימו לב, באף אחת מן המודעות אין את הכותרת המתאימה. זוהי תוצאה של חוסר הבנה בפרסום בגוגל.
תארו לכם מודעה שלכם שבה מופיע הביטוי נעלי ספורט לגברים בכותרת, אותו רשמתם מפני שביצעתם מחקר מילות מפתח ומצאתם שאנשים מחפשים את הביטוי הזה. אגב, את הביטוי הספציפי הזה מחפשים בממוצע כ-40 איש בחודש, והתשלום עבור הקלקה הוא רק $1.45. לדעתי אפשר כאן בקלות לייצר מחירות. זוג אחד ליום רק מהביטוי הזה יכול להיות לא רע בכלל. מתוך 8 המודעות שמופיעות כאן בעמוד, רק 2 באמת מוכרות נעלי ספורט. דוגמה של אופטימיזציה גרועה שנותנת לכם יתרון יחסי גדול. בשתי הדוגמאות האחרות השתמשתי רק לצורך ההדגמה בביטויי חיפוש יותר ספציפיים. בראשון, ביטוי החיפוש שלי הוא נעלי נשים אדומות. הפעם קיבלתי מודעה אחת מעל התוצאות ועוד 8 בצד. אף אחת לא עונה ספציפית לשאילתה, אבל מה שיותר חשוב היה מבחינתי להראות הוא שגוגל מבינה את המובן של השאילתה. תראו בתוצאות האורגניות, כולל בתוצאות התמונה, גוגל בוט, הרובוט של גוגל, מבין את תוכן האתר או את התיאור הצמוד לתמונה, והוא יודע שמדובר בנעלי נשים בצבע ספציפי. בדוגמה הנוספת רשמתי נעלי גברים מיד שנייה. ביטוי חריג, אבל בהחלט אפשרי. עשיתי זאת רק בשביל להראות שאופטימיזציה תסנן לכם גולשים שאינם מעוניינים במוצר הספציפי שלכם ותשיג לכם תוצאות. תראו כאן שוב. אף מודעה, חוץ אולי מהמודעה שמפרסמת את לוח יד שנייה ווין ווין, איננה רלוונטית, וכל מודעה שלחץ עליה תייצר הוצאה מיותרת או בזבוז למפרסם שלה. ויש אפילו מודעה לרכב יד שנייה. מה הקשר פה בכלל? בואו ונדבר קצת על מדידת תוצאות ומעקב אחר ביצועים. עכשיו, כשאתם מבינים את כוחו של הידע שתצברו על ידי לימוד הנושא, אפשר לדבר קצת על מה יאפשר לכם הידע הרב שתרגשו לעשות על מנת לחסוך לכם כסף ולגבור על המתחרים שלכם. אז יש לנו חשבון גוגל אדוורדס, ובו יש מודעות וביטויי מפתח. מהיכן אנחנו מקבלים את האינפורמציה שבעזרתה נוכל לבצע אופטימיזציה של הקמפיין שלנו. ובכן, גוגל מספקת לנו את כל האינפורמציה הזו באמצעות כמה כלים חינמיים לחלוטין. יש את הכלי הראשי, גוגל אדוורדס, שבתוכו משולבים כלים נוספים, כמו כלי מילות המפתח, מעריך התנועה, גוגל אנליטיקס, כלי האופטימיזציה לאתרים, ועוד ועוד. כמובן שלא נוכל לדבר על כולם במסגרת הזו. אדבר כאן על 4 אלמנטים מתוך עשרות רבות שלפחות אליהם אני רוצה שתשימו לב. 4 הם הופעות, קליקים, המרות וההוצאה הכספית. אתן לכם גם את המושגים באנגלית משום שאני בטוח שתתקלו בהם לא מעט. הופעות, impressions, זהו מספר הפעמים שהמודעה שלכם הוצגה בפני גולשים. זהו מדד חשוב להבין למשל את נפח החיפושים, והוא יכול להשתנות בגלל עונתיות או אירוע או מסע פרסום בטלוויזיה. לדוגמה, בזמן שנספרסו השקיעו בפרסום מסיבי בקולנוע או בטלוויזיה, עלה באופן טבעי נפח החיפושים למכונות קפה בגוגל. ומי לדעתכם לא הציגה מודעות בגוגל? נכון, נספרסו. כל המתחרים הרוויחו, אבל גם כאן אני לא בטוח שהם הבינו למה וגם פעלו על מנת למקסם את ההזדמנות הזו. קליקים, קליקס. מספר הפעמים בפועל שגולש יקליק על המודעה שלנו והוא עבר אל עמוד הנחיתה. אגב, אם כרגע אתם שואלים את עצמכם מה יקרה אם מתחרה שלכם יקליק על המודעות שלכם רק על מנת לגרום לבזבוז התקציב היומי שלכם ויחד עם זאת לגרום לכם להפסדים כספיים, אז כדאי שתדעו שזה לא חוקי, במידה וחשבתם לעשות זאת בעצמכם, אני מקווה שלא. והתביעות שגוגל מגישה כלפי עבריינים מן הסוג הזה הן בסכומים של מיליוני דולרים. ושנית, לגוגל יש מערכת שמסוגלת לזהות קליקים לא חוקיים ולזכות אתכם עבורם. המרות, conversions. המרה היא פעולה שביצע הגולש על פי מה שתכננו שהוא יבצע. אם זו קנייה, הרשמה לרשימת תפוצה, או ניוזלטר, השארת פרטים ליצירת קשר, או הורדת קובץ וכדומה. גוגל מאפשרת לכם לייצר קוד שבעזרתו ניתן לזהות באם הגולש אכן ביצע את הפעולה שרצינו שיבצע, והיא אוספת ומציגה את הנתונים הללו עבורכם בדוחות מיוחדים.
ההוצאה הכספית, spend, זהו בפשטות הסכום שגוגל חייבה אתכם עד לאותו רגע במסגרת הקמפיין שלכם. כמובן שאתם קובעים תקציב יומי, אבל כדאי תמיד לדעת את התמונה במדויק. אגב, לגוגל יש מדיניות של גבייה ברמות שונות. אני אגלה לכם פרט חשוב שקשור לעניין הזה לגבי הקורס המלא שלי. 100 הראשונים שירשמו לקורס שלי ועדיין אין ברשותם חשבון גוגל אדוורדס, יקבלו ממני 400 שקל לפרסום בגוגל במתנה. ומי שכבר יש לו חשבון בגוגל יקבל ממני מתנה בעלת ערך דומה. כמובן שיש נתונים נוספים הנגזרים מתוך הארבעה שהזכרנו, והם אלו בעצם שקובעים את יעילות הקמפיין שלנו. הראשון הוא אחוז ההקלקות, CTR, Click-Through Rate. זהו נתון חשוב ביותר, הוא מתקבל מחלוקת מספר הקליקים במספר ההופעות ומבוטא באחוזים. זכרו, זהו אחד מהנתונים המרכזיים המשמשים את גוגל בקביעת ציון האיכות, מפני שמצד אחד הוא מצביע על מידת הרלוונטיות של המודעה שלכם בביטוי החיפוש, ומצד שני גם עד כמה אתם לקוחות טובים של גוגל. לקוח שמציגים את המודעה שלו 100 פעם, הוא מקבל 5 הקלקות, CTR של 5%, שבעצם מייצגים את התשלום לגוגל, הוא טוב יותר מבחינתם מלקוח שצריך להציג את המודעה שלו 500 פעם בשביל לקבל את אותו מספר הקלקות, CTR של 1%. השני הוא אחוז האמרות, conversion rate, והוא מתקבל מחלוקת מספר האמרות, הפעולה הרצויה לנו שבוצעה בפועל על ידי הגולשים, במספר הקליקים, וגם הוא מבוטא באחוזים. שוב נתון חשוב מאוד, הבא לתת לנו תמונה עד כמה המודעה שלנו מביאה לנו גולשים ממוקדים, שבסופו של התהליך גם מבצעים את הפעולה שרצינו שיבצעו. השלישי הוא המחיר לקליק, CPC, Cost per Click, והוא מתקבל מחלוקת ההוצאה הכספית במספר הקליקים. שוב נתון חשוב, כמה באמת עלה לנו כל קליק. זהו נתון שאותו אנחנו נשפר בעזרת אופטימיזציה נכונה וציון איכות גבוה. הרביעי הוא עלות המחירה, CPA, Cost per Acquisition, והוא מתקבל מחלוקת ההוצאה הכספית במספר האמרות, והוא זה שממנו אנחנו גוזרים את ההחזר על ההשקעה, ROI. האם אנחנו בכלל מרוויחים, ואם כן כמה? באופן כללי אנחנו שואפים שהנתונים המבוטאים באחוזים יהיו כמה שיותר גבוהים, והנתונים המבוטאים בשקלים יהיו כמה שיותר נמוכים. ככל שתמשיכו ותבצעו אופטימיזציה, כך ילכו הנתונים הללו לכיוונים הרצויים לכם. זה הזמן לדבר קצת על הקורס המלא לפרסום בגוגל שאני מציע. 100 הראשונים שירשמו לקורס יקבלו את הקורס הזה למעשה בחינם. יותר מכך, הבונוסים אותם אני נותן, אפרט על כך בהמשך, ששוויים 498 שקלים מעבר לעלות הקורס, יביאו אתכם למצב שאתם מקבלים כסף ממני על מנת ללמוד להרוויח כסף באמצעות פרסום בגוגל. הבונוסים הללו כרגע אינם מוגבלים לכמות מסוימת של נרשמים, אבל כדאי לכם לנצל את ההזדמנות הזאת כל עוד היא קיימת, וזה לא יהיה קיים תמיד. מעבר ל100 הנרשמים הראשונים, כל האחרים עדיין יוכלו לחסות את ההוצאה שלהם בזמן קצר ביותר. הקורס כולל סרטוני וידאו המסבירים את כל הנושאים הרלוונטיים לניהול ואופטימיזציה של קמפיין בגוגל. בנוסף לכך, תלמדו גם על הכלים שגוגל נותן לכם בחינם ועל אפשרויות מתקדמות שתאפשרנה לכם למקסם את הרווחים שלכם. לאחר ביצוע התשלום תוכלו להיכנס לאתר של הקורס וללמוד את החומר בקצב שלכם ובזמן המתאים לכם. בכל שיעור תוכלו לשאול שאלות, לקבל תשובות וללמוד מתוך שאלות שנשאלתי על ידי אחרים. תוכלו להכיר אנשים מיוחדים כמוכם שהחליטו להשקיע בעצמם ולהשיג תוצאות שאחרים אינם יכולים להשיג. אני בטוח שההיכרות הזו תיצור ביניכם קשרים שיאפשרו לכם להשיג דברים נוספים מעבר למה שתקבלו בקורס. איך יקבלו 100 ראשונים את הקורס בחינם? ובכן, מחיר הקורס כרגע הוא רק 400 שקלים כולל מע"מ. כל 100 הנרשמים הראשונים שירשמו לקורס יקבלו ממני 400 ש"ח לפרסום בגוגל. אז אם עד היום עוד לא פתחתם חשבון אדוורדס, הרווחתם פעמיים. גם תלמדו איך לפתוח אותו בצורה הנכונה ביותר, וגם תקבלו 400 ש"ח לתוכו ממני כמתנה. במידה וכבר קיים ברשותכם חשבון אדוורדס, לא אוכל לתת לכם את 400 השקלים, ובמקום זאת יקבל אותו נרשם 2 מפגשים אינטרנטיים אישיים איתי, כל מפגש בין שעה אחת,
כשבכל אחד מהם נעבוד ביחד על אופטימיזציה של הקמפיינים שלו. את המחיר הזול הזה, רק 400 שקלים כולל מע"מ, אני מתחייב לא לשנות ל-200 הרשמים הראשונים, אבל רק 100 מהם יקבלו 400 ש"ח לחשבונם, היתר יקבלו 200 ש"ח לחשבון הפרסום שלהם. לאחר מכן המחיר יעלה ל-697 שקלים. אני רוצה לספר לכם על הבונוסים הנוספים אותם אתן לנרשמים לקורס. כרגע ללא הגבלת מספר המקבלים, אבל אל תדחו את החלטתכם, כי הבונוסים הללו ייעלמו בתוך תקופה קצרה. בנוסף להפקדה בחשבון האדוורדס או לחילופין שעתיים איתי, יקבלו 100 נרשמים הראשונים ואלו שאחריהם לתקופה מוגבלת זכות לחברות חינמית במשך 3 חודשים באתר החברים של הקורס, שבו תוכלו לקבל מידע עדכני על חידושים ושינויים בתחום הפרסום בגוגל ורעיונות ודוגמאות לפרסום. בכל שבוע לסירוגין אנתח קמפיין פרסומי אחד או אענה על שאלות החברים שיגיעו אליי. ערך הבונוס הזה הוא 297 שקלים. רק זה מביא אתכם למצב שאתם מקבלים כסף בכדי ללמוד, לחסוך ולהרוויח כסף מפרסום בגוגל. אבל זה לא הכל. ישנו מיזם חדש שאני שותף בו, מטרתו לתת לכם מידע על נושא שיכול לגרום לכם להשיג את כל העושר שאתם זקוקים לו. לאחר ההרשמה תקבלו קישור לדף המיועד לנרשמים בלבד, תיכנסו לדף הזה, צפו במצגת המסבירה את הנושא החשוב הזה, ובמידה ותחליטו להירשם תקבלו זיכוי בגובה חברות תלת חודשית ברמת נחושת במועדון העושר החדש. ערך הבונוס הזה הוא 201 שקלים חדשים. סך כל הבונוסים ל100 נרשמים הראשונים 898 שקלים חדשים, ל100 הבאים 698 שקלים. אבל אני רוצה לעשות עוד משהו על מנת להסיר מכם את החשש ועל מנת שתהיו לגמרי רגועים ובטוחים בכדאיות של ההשקעה שלכם. אני נותן לכם את האחריות המיוחדת שלי שבעצם מסירה מכם כל סיכון. לאחר ההרשמה תוכלו לגשת לסדרת השיעורים הראשונים העוסקת בהסבר על מערכת השיווק באינטרנט ועל ההבדלים בין השיווק המורשה שבעצם מוזמן על ידי הלקוח הפוטנציאלי שלנו לבין השיווק הנדחף שאיננו רצוי על ידו. תלמדו להכיר את מערכת הפרסום של גוגל במנוע החיפוש, ברשת התוכן וביוטיוב. תלמדו על מערכת הפרסום בפייסבוק ועל ההבדלים ביניהם. תלמדו ותוכלו לפתוח חשבון אדוורדס בגוגל על מנת להעלות קמפיין פרסום שלכם דרכו, ותלמדו איך לייצר את הקמפיין הפרסומי הראשון שלכם. אם עד לרגע הזה לא תהיו משוכנעים שהקורס הזה הוא בשבילכם, אז אזכה אתכם על פי בקשתכם בכל הסכום ששילמתם עבור הקורס בסך 400 ש"ח, ועדיין אשאיר בידכם את שני הבונוסים הנוספים של חברות במועדונים. הבונוס של 400 ש"ח להפקדה בחשבון האדוורדס שלכם, או בונוס המפגשים האינטרנטיים איתי לצורך העבודה על הקמפיין שלכם, לא יינתן לכם אלא רק לאחר שתאשרו את המשך השתתפותכם בקורס. זהו, אם אתם אנשי עסקים ויודעים לעשות חשבון, תוכלו להבחין בקלות שבעצם אתם מקבלים כסף על מנת ללמוד איך לבנות קמפיין פרסומי מוצלח במנוע החיפוש, ברשת התוכן, ביוטיוב ובפייסבוק, שתאפשר לכם לבנות קמפיינים גם במנועי חיפוש וברשתות חברתיות אחרות, להצליח בהם ולשלם למפעיליהם פחות מן המתחרים שלכם, ובכך לשמור על היתרון היחסי שיש לכם מולם. בעצם זה כל מה שצריך. מהרו והחליטו כי כאמור רק 100 הראשונים ישלמו את המחיר הזה ויקבלו את הבונוסים המדהימים האלה. אני כל הזמן מדבר על יתרון יחסי ואני אומר שזה בעצם כל מה שצריך. אני אסביר את זה בעזרת סיפור קטן ומשעשע. 2 תיירים מסתובבים באפריקה ופתאום הם מבחינים באריות שמתקרבים אליהם מרחוק והולכים לכיוון שלהם והם צריכים לברוח. אחד מהם מתיישב על הרצפה ומוריד את המגפיים שהוא לובש ומוציא מהתרמיל נעלי התעמלות ולובש אותם. שואל אותו השני, בשביל מה אתה לובש נעלי התעמלות? אתה חושב שבעזרת נעלי ההתעמלות האלה אתה תשיג את האריות? אז אומר לו אותו בחור, אני לא צריך להשיג את האריות, מספיק שאני אשיג אותך. וזה העניין של היתרון היחסי. ברגע שאתם, יש לכם יתרון יחסי על המתחרים שלכם, זה כל מה שאתם צריכים. אני רוצה לאחל הצלחה רבה לכל מי שיסתפק במה שלימדתי פה, למרות שאני יודע בוודאות שיצטרך עוד ללמוד הרבה דברים ולשלם הרבה כספים מיותרים בדרך. ולכל מי שיצטרף איתי לקורס, אני רוצה לאחל ברוך הבא לעולם המופלא של שיווק באינטרנט, עולם שבו כל חתול יכול להיראות ולהישמע כנמר אמיתי. תודה רבה לכם על תשומת הלב. אני מזכיר לכם שוב,
פה מתחת לוידאו יש לכם את הכפתור שלחיצה עליו תעביר אתכם לעמוד ההרשמה לקורס. אל תתעכבו ואל תדחו. ככל שתדחו, ככה יהיה לכם פחות ופחות בונוסים. לחצו עכשיו ורכשו את הקורס, אין לכם מה להפסיד, יש לכם אחריות מלאה. תודה ולהתראות.